האמת היא, בסופו של דבר מדובר בסוג של ניצחון עצוב. ניצחון כי בעצם הצלחנו למנוע תקדים היסטורי שממשלה יהודית באמצעות חיילי צבא ההגנה לישראל עושים מעשה שלא יעשה. עצוב כי בסופו של דבר בתי הכנסת נשרפו כמעט כליל רובם. יחד עם זה היום בסוג של תודעה יש סוג של ערגה לאותם מבנים שנותרו בשטח, אותם נקודות ציון בבחינת הציבו לך ציונים. אולי נחזור לסיפור שלך. החלטת לצאת למאבק נגד השעון, נגד הזמן, מהר מהר לנסות להציל את בתי הכנסת או לעשות מעשה. בספר אני באמת מתאר, בסך הכל חודש ימים, הגיע, אנחנו עומדים ב-8 לאוגוסט 2005, שבוע לפני צאתה לפועל של תוכנית ההתנתקות ב-15 לאוגוסט. אני יושב במשרד בירושלים ומקבל פקס הזוי מאחד מרבני גוש קטיף. הפקס מגיע לאבי, פרופסור מיכאל קורינלדי, בו בקשה, פעלו להגנת בתי הכנסת על פי המשפט הבינלאומי. שבוע לפני תוכנית ההתנתקות, לאחר ש-32 עתירות נדחו בבג"ץ, אז אני אומר, מה, הפקס הזה, אפשר להכניס אותו לתיבת דואר נכנס? אפשר לשים אותו בזבל? ובאותן דקות מציפה אותי דילמה, וכל מה שאומר ליהודי בית כנסת, הרי אנחנו, בסופו של דבר, בית הכנסת עבורנו, עבור ציבור שומרי המצוות, הוא בית שני. אנחנו נמצאים בו פעמיים, שלוש ביום. ואז התחלת להגיש בגצים מהירים, הגעתם אפילו למסדרונות השלטון כמובן, אבל הגעתם גם לנשיא בוש, נכון? נכון. אפילו לאפיפיור. אפילו לאפיפיור. מה לאפיפיור ולבתי הכנסת של גוש קטיף? מדהים שכל העולם נעשה כמרקחה סביב בתי הכנסת של גוש קטיף, מדבר במבנים קדושים, והיה לנו איזושהי ציפייה שאולי אם הישועה לא באה מירושלים, הממשלה היהודית, אולי מרומא תצמח הישועה. היה פה פגישה עם נציג האפיפיור בירושלים, במענו הרשמי בהר הזיתים. הוא העביר את הפנייה לאפיפיור שממש מונה, בנדיקטוס ה-16 שמונה מספר חודשים לפני כן, והוא באמת נטל לי יוזמה והציע עסקה סודית, שאני מביא אותה בספר. הוא אמר, אנחנו נשמור על בתי הכנסת בגוש קטיף, נגן עליהם, תנו לנו בתמורה את אולם הסעודה האחרונה בהר ציון מעל קבר דוד, המקום השלישי בחשיבותו לנוצרית. ובסופו של דבר אני עברתי את ההצעה הזאת לרב הראשי ולרב שמחה כהן קוק. מלחץ הזמן, כן, אי אפשר לקבל תשובה, החלטה כל כך אבל קריטית והיסטורית. זו שאלה מעניינת, מה היה קורה אם כן, היו דנים בהצעה הזאת בכובד ראש, אולי בתי הכנסת של גוש קטיף היו ניצלים בדרך הזו. כן, זאת בעצם באיזשהו מקום אולי אופטימיות ושאננות יכולים היו להציל את בתי הכנסת, ואולי היינו יכולים לראות אותם היום בערים אחרות בישראל? בהחלט. אני חושב שלו, ופה אני בעצם קצת מבקר את המערכת הרבנית, שבאותם ימים קצת נרדמה בשמירה, חשוב לציין שלאחר שהיא נרדמה, היא התעשתה. כן. מועצת הרבנות התכנסה והובילה מהפך באמצעות הרבנים שרי שוב הכהן קוק, הרב שמחה כהן קוק, הרב שרי שוב, ועוד כן. רבנים חשובים. שהוביל למהפך בדעת הקהל של הממשלה, ובסופו של יום מנה. הרב פרומן ניסה לנהל מסע ומתן עם הפלסטינים, נכון? לשמירת בתי הכנסת וכבודם, אבל לא הצליח. הרב פרומן נוסע באותם ימים לכנס בין דתי ברומא. הוא שלח, באותם ימים התקיים דיון בבית המשפט העליון, דיון נוסף של שבעה שופטים, והוא שלח לנו מזכר, והוא אמר, אנחנו נציל את בתי הכנסת באמצעות מפגש בין דתי של אימאמים ושייחים וכולי. המאמצים הכנים שלו הגיעו ברגע האחרון. אולי ממש בקצרה, אתה נצר למשפחה איטלקית יהודית, יהודייה מכובדת מאוד, נכון? אולי תספר לנו, הסבא של הסבא היה אב בית הדין בוונציה? אמת, נכון. כמה דורות אחורה, רבי דוד חיים קורינלדי, בא לבית דוד על המשניות, מי שיש לו משניות יכינו בו אז, מופיע פירוש, רבי דוד חיים קורינלדי, הוא גם היה מתמטיקאי, גם היה פוסק הלכה, ואכן המשפחה, יש לנו חלקים, המשפחה עדיין באיטליה, כן. יהדות איטליה היום עדיין משגשגת. הרבה... יפה, זה עזר לך בקשר עם הוותיקן, היותך קצת. נצר, כן? עכשיו, עוד ממש מילה לסיום, אני רואה בספר שלך ביקורת, על מעמד בתי הכנסת בישראל באופן כללי. זה לא מה שהיינו מצפים, נכון? זה נכון. למה אתה מתכוון? אני מתכוון שבעצם בתי הכנסת הפכו
בשנים האחרונות או בכלל, למעין מעוז של דוסים, של דתיים בלבד. ואני כואב בספר מדוע בתי הכנסת שבמדינת ישראל לא הפכו להיות לנכסים תרבותיים לאומיים ששייכים לכלל הציבור, כמו שיש באירופה, בארצות הברית. אתה לא חייב להיות דתי כדי לבקר בבית הכנסת. אתה אומר, הכנסת. אדם חילוני בישראל לא מרגיש שייכות לבית הכנסת כמו אדם חילוני בעיר זרה, ברחבי העולם, שהוא מרגיש שייכות לקהילה ולבית הכנסת המקומי. ממש כך. בתי הכנסת הם מוקדים מעצבי זהות. זהות יהודית, זהות ישראלית, ועבור רוב הישראלים הם סוג של גן נעול. גן נעול, והחוויה הזאת של ביקור בבית הכנסת, אפילו המריבות והקטטות בבית הכנסת, עולם בית הכנסת זה הווי מיוחד, ואני... הזדמנות אולי ל... כן, חבל. זה נושא לתוכנית מלאה כמובן, כן. אבל אני חושב שאני מסכים איתך בעניין הזה. אולי ממש לפני סיום אנחנו נראה עוד שתי תמונות של ישיבת ההסדר בגוש קטיף, כפי שהייתה נראית לפני. הנה, והתמונה המפורסמת לאחר הפינוי. הנה, ממש עצוב לראות את זה, ואנחנו מסכמים כאן 5 שנים לאותם ימים ולפינוי בתי הכנסת והפינוי של גוש קטיף, ההינתקות, ותודה רבה לך עורך הדין גלעד קורינלדי. עשית בעצם מעשה שהוא יישאר בהיסטוריה על מנת שהדורות הבאים ידעו מה קרה ומה עלה בגורלם של אותם בתי כנסת. וההיסטוריה תשפוט, אני מקווה שהמאבק הזה והעלתו על הכתב יתרמו תרומה קלה כדי נכון. שמעשים כאלה לא ישנו. תודה רבה לך ושבוע טוב. שבוע טוב.